פעם ייצור מיוחד של אחות. היא הייתה מגיעה לעבודה בבוקר, בערב ובלילה, ביום חול, בשבת ובחגים, כשחם, כשקר, ואפילו כשיורד שלג. היא דואגת תמיד להגיע בדיוק בזמן, ולא לאחר, כי מחכה אחות אחרת כדי לחזור הביתה. כשהיא נכנסת למקום שמחכים לה, היא שוכחת מהכל. המטען האישי שלה משאירה בחוץ, ונכנסת לתפקיד שכולו נתינה. מצפים ממנה הרבה, אך הדרישות מעצמה עוד יותר גבוהות. המשמרת שלה מתחילה בהקשבה. האחות שעבדה משמרת קודם לא הולכת לפני שהיא מסכה כל מה שהיא יודעת על כל אחד ואחד. היא חייבת לקרוא מה שכתבו אלה שעבדו לפניה. כל פחת חשוב לה. מי מרגיש טוב או לא. מי עומד יפה או לא. מי זכה לטיפול על ידי הוריהם או על ידי מתנדבות. היא מחכה כבר לסוף המשמרת לזכות למסור רק דברים טובים. כשמסתכלים עליה מהצד, רואים שהיא אוהבת את כולם. ההוא שקשה לו, ההוא שפחות יפה, ההוא שלא נושם טוב, ההוא שיש לו אמא לא נחמדה או אפילו צעקנית, ההוא שיש לו אמא שרבה עם כולם. היא אוהבת גם מאוד ההוא שאין לו אמא שבא וכועס על כל העולם. היא דואגת לכולם, כי בשבילה כולם שווים בעיניה. בתור אחות היא דואגת לבריאותם. בתור אחות שיקומית חשוב לה שכל אחד יקבל טיפולים שנקבעו. תרופות ומקלחות, ככה היא מתחילה את היום, תוך כדי קבלת פנים לאמא שמגיעה מרחוק, כי חשוב לה להעיר את ילדיה. כאחות שיקומית היא מתכננת את יומה על פי סדר עדיפויות ושיקול דעת. רק בה תלוי מתי ההורים יתחילו לקבל הדרכות על רחצה, מתן כלכלה, החלפת רצועות, סקשן או החלפת קנולה. ותוך כדי אוזן אחד עם ההורים, עם השנייה ממשיכה להקשיב הצפצופים. עין אחד עם ההורים ושנייה אלה ילדים העומדים או יושבים. רק עליה סומכים כדי להחליט מתי ההורים מוכנים לצאת פעם ראשונה עם הילד מחוץ לבית חולים. עוד אמא ועוד מטפלת שבשבילם רק ילד אחד חשוב, אך בשבילה תמיד כולם חשובים. עוד מטפל נכנס ושואל, ועוד אחד שמתקשר ושואל לפעמים בכעס כי היא לא התפנה מהר מספיק. והיא שוב מתנצלת, יד אחת פה, יד שנייה שם, האוזניים היו עסוקות. בתור אחות מקצועית, היא דואגת כל הזמן, לא לאבד ריכוז. משגיחה על כל אחד וקשובה לכל אחד. היא מכירה הכי טוב את כל אחד ומזהה מיד כל שינוי קטן. היא סומכת על ניסיונה. תפקידה להזכיר לרופא על התרופות לחדש או להפסיק, על הבדיקות לקחת להוא שפחות יציב. פתאום היא מפסיקה הכל באמצע ורצה מהר לילד שמוריד סטורציה, מתפקד במהירות וברוגע. אם צריך אפילו מחליפה קנולה. הילד מתייצב והיא חוזרת לעבודתה. מפסיקה שוב את עבודתה אם הרופא נכנס כדי למסור לו מידע חשוב. הטלפון מצלצל שוב ושוב, ואין לה אפשרות לענות, אבל אולי זאת שיחה חשובה. אולי הטיפול מתבטל וישנה לה את רצף עבודתה. באים להזכיר לה להתפנות לעברות לרחבה, להפסיק הכל באמצע. היא מתחילה לנתק ולחבר ולהעביר עוד ילד ועוד ילד. נשאר לה כל כך הרבה מה לעשות. לקבל פקודות של רופא, לבדוק מכונות, לסדר, להדריך עוד הורה, לקרוא קצת על הילד החדש,
להרגיע עוד הורה שכועס על הרופא או על טיפולים שביטלו. ואז, כשבאים ושואלים אותה, למה הילד יושן בשעה כזאת? שמו לי טיפול עכשיו ואין לי זמן אחר. או, תחליפי לו עכשיו, אני לא יכולה לטפל בו ככה, ואין לי זמן אחר. או לפעמים, אם היא לא מתפנה לעזור לאוויר, אז אומרים לה, הילד לא יקבל טיפול, חבל. אז היא נושמת עמוק, ועונה ברוגע. אנחנו רק בני אדם, והילדים פה רק ילדים. ואם לפעמים היא עונה קצת בכעס, או שנדמה לכם שהיא חסכת סבלנות, תבינו שאולי זו הפעם השלישית שבאים לשאול את אותה שאלה. מישהו דואג לי שם למעלה. בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאור בנתיבי אבק בזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות